תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים ופל בלגי. אבל לא רק לאלה שיש מכונה בבית, גם למי שאין. לפני כמה ימים קניתי ממקסטוק את התבנית הזו. תבנית סיליקון לוואפל בלגי במספר שקלים בודדים. אז אני הולכת להראות לכם איך משתמשים בתבנית הזו, ואנחנו הולכים להכין ופל בלגי על מקל בייצור של מיקי מאוס ומיני מאוס. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, תמשיכו לצפות בסרטון. בקערה נשים כוס וחצי קמח, רבע כוס סוכר, קורת מלח ונערבב. נוסיף כוס וחצי חלב ושוב נערבב. נוסיף ביצה, 50 גרם חמאה מומסת, כפית תמצית וניל וערבוב אחרון. נעביר את התערובת לתבנית הוואפל. נמלא כמעט עד הסוף. נכניס לתנור שחומה מראש ל-230 מעלות כ-12 דקות. לאחר שהוואפל יתקרר נחלץ ונכניס שוב לתנור לשתי דקות על מנת לקבל שכבה קרנצ'ית. הדפסתי עיגולים ופפיונים, הנחתי מעל נייר אפייה ואני עוברת על הקווים. אפשר להשתמש בתבנית פפיונים ולמי שאין זו אחלה שיטה. אני משתמשת בצמקאו שיש לו טעם דומה לשוקולד ומאוד נוח לעבודה ולא צריך לעבור תהליך טמפרור. אני משתמשת בסקית זילוף עם חור פצפון. על האוזניים אני מניחה קיסם חתוך לחצי. אני ממלא את הפפיונים בצמקאו לבן שצבעתי בצבעים לשוקולד. נכניס למקרר ובינתיים נצפה את הוואפל בשוקולד. נטבול מקל ארטיק בשוקולד, נינץ בוואפל ונכניס למקרר לכמה דקות. לאחר הקירור ננעץ את האוזניים. נשים מעט שוקולד מומס ונניח את הפפיון. ותדאם! ופל בלגי על מקל, מיקי ומיני. אין חמוד כזה, אין. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים שאכין כאן בפעם הבאה. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. Don't make